טוב, השעה 8:31, נכבד את כל מי שהגיע לפה בזמן. אז זהו, מוכנים? אחלה. לכל הביישנים שלא רוצים שנראה אותם, נשמח לראות את מי אני מדבר, כל מי שלבוש כמובן. ומי שביישן, ביישן. טוב, אז נתחיל. כל מי ש... אם יש פה מישהו שלא מכיר אותי, לי קוראים ארתורו גייפמן. אני בן 59. למדתי מדעי המזון, קצת סיימתי בערך לפני 33 שנים, והתמחיתי בתחום של תוספי מזון וגם תוספי תזונה. אני הרבה שנים כאילו בתחום הזה, ספציפית לנושא של תוספי תזונה ברמה אישית, נכנסתי לזה לפני כמה שנים טובות, דווקא בגלל מצב בריאותי שהייתי, וזה ממש שינה לי את החיים. מה שאנחנו הולכים לעשות היום בערב, אני בעצם הולך לדבר איתכם על המוצרים של חברת אריקס, לפחות על רוב המוצרים, לא על כל המוצרים. ואני מאוד אשמח שאם יהיה לכם שאלות, שתחכו לסוף. אני לא אלך מכאן עד ש... או שתכתבו בצ'אט, וכשאני אסיים אני אתייחס לכל השאלות. אבל אני... אף אחד לא יישאר עם שאלה שלא נהנתה. אז נתחיל. לצורך העניין, הכינותי מראש איזושהי מצגת. חכו שנייה. ואנחנו תכף נתחיל. איפה המצגת? כאן. אוקיי. בבקשה. טוב, מקווה שאתם רואים. טוב, אריקס. קודם כל, מי שפעם ראשונה שומע על חברת אריקס, אריקס חברה שהוקמה ברביעי ליולי 2011, חברה ששמה על דגלה את הנושא של בריאות 360, גם בריאות פיזית, מנטלית וגם כלכלית. אנחנו היום הולכים לדבר בעיקר על הבריאות הפיזית. אני אדבר ממש בקצרה, האנשים האלה שאתם רואים כאן, הם הבעלים של החברה, ובתור אחד שבא בתעשייה, מהתעשייה, אני יודע כמה חשוב מי זה שנמצא בהגה, אוקיי? האנשים האלה, יש להם הרבה מאוד ניסיון, כשהם קימו את אריקס, הם בעצם ניהלו חברה אחרת, שהייתה בבעלות של מישהו אחר, חברה שהביא אותה למחזור של כמיליארד דולר, ולפני בערך כ-10 שנים הם החליטו לעזוב ולפתוח את אריקס, בגלל שהבעלים של החברה הקודמת הוא בעצם דרש מהם להתפשר על כל מיני עניינים, בעיקר הנושא של איכויות של מוצר, בשביל שיוכלו לעמוד בתחרות, כי רוב התחרות בכל התחומים, לא רק בתחום הזה, הוא הרבה מאוד על המחיר, והם בתור קבוצה של האנשים שבעצם נכנסו לתחום הזה באמת בשביל לדאוג לבריאות של האנשים, הם החליטו שהם לא רוצים להיות במגרש הזה, והם פתחו את אריקס. ושמו על דגלם את הנושא של האיכות. מי שעומד בראש הצד המדעי של החברה זה דוקטור אי סטרנד, מי שלא שמע על דוקטור אי סטרנד הוא אחד הרופאים, הוא רופא קונבנציונלי, הוא אחד הרופאים המובילים בעולם בתחום של רפואה תזונתית, הוא כתב כמה רבי מחר, בלי קשר לאריקס, הרבה לפני, אחד הספרים שגם תורגמו לעברית, מה שהרופא שלך אינו יודע על רפואה תזונתית עלול להרוג אותך, זה ספר שאני מציע לכל אחד שהבריאות שלו חשובה לו, לא בגלל שהוא חולה, אלא גם אנשים בריאים שרוצים לשמור על הבריאות שלהם, זה ספר חובה, זה ייתן לכם תובנה למה חשוב לקחת תוספי תזונה, וזה כבוד גדול שהוא בעצם המדען הראשי של החברה. הוא כרופא רגיל, אני רק אספר בקצרה את הסיפור שלו,
הוא נכנס לכל הנושא הזה של התוספי תזונה, מזה שאשתו חלתה במחלת פיברומיאלגיה. מי שלא יודע מה זה פיברומיאלגיה, זה בעצם איזשהו סוג של מחלה, שגורמת לכאבים מאוד חזקים בכל הגוף, ולעייפות מאוד גדולה. אשתו הייתה מאמנת סוסים, הגיעה ממש למצב שלא יכלה לקום מהמיטה, והוא כרופא קונבנציונלי לא יכל לעזור לה. אז בסופו של דבר, הוא היה מהרופאים האלה שאם היו שואלים אותו אם לקחת ויטמינים או מינרלים, הוא תמיד אמר לקחת, לקנות את הכי זול, כי אחרת זה לעשות פיפי יקר. ואשתו, אחרי שהוא כרופא רגיל לא הצליח לעזור לה, היא ממש שכנעה אותו שאולי כדאי שהיא תתחיל לקחת אנטיוקסידנטים או ויטמינים, מינרלים, והוא ממש נכנע. וברגע שהוא התחיל לתת לה את זה, תוך חודשיים היא קמה מהמיטה, ואחרי שנה היא חזרה לחיים רגילים. אני הכרתי אותה לפני קצת יותר משש שנים בארצות הברית, והייתה בארץ פה לפני שנתיים. היא עדיין חולת פיברומיאלגיה, 22 שנה אחרי, אבל היא חיה חיים רגילים בזכות העניין הזה. דוקטור איסטרנד, אחרי שהוא ראה מה שזה עשה לה, הוא עסק במחקר כמעט 8 שנים, עבר על יותר מ-13,000 מחקרים שנעשו על תוספי תזונה, ועל סמך זה בעצם הוא יצר את המוצרים שאנחנו הולכים לדבר עליהם. הוא עומד בראש שתי ועדות, יש ועדה של מקצועית של ועדה רפואית, וועדה של אנשי מקצוע שעוסקים במחקר, ה-Wellness Council, ובעצם הקבוצה הזאת זה האנשים שמשם באים הרעיונות, ומשם בעצם מפתחים את כל המוצרים. לחברה, כדי שתבינו, יש את האישורים מבחינת איכות הכי גבוהים שקיימים, אוקיי? אני לא אדבר על כל, קודם כל מה שאתם רואים פה זה רק חלק קטן, אבל האישורים הכי משמעותיים מבחינתי זה 3 או 4. קודם כל החברה, למרות שבארצות הברית בשביל תוספי תזונה לא צריך אישור של FDA, אבל לאריקס יש אישור של FDA על המתקן ייצור. וזה דבר אחד. דבר שני, יש להם אישור, אתם רואים פה את ה-OTC, OTC באנגלית זה over the counter, זה אישור לייצר תרופות ללא מרשם רופא. זה אומר שהם חייבים לעמוד בסטנדרטים של פארמה, אוקיי? זה אומר שיש להם אישור GMP, שזה ייצור בתנאים נאותים, הם באמת חייבים לעמוד בסטנדרטים הכי גבוהים, אוקיי? כי זה כמו של תרופות. ודבר נוסף, זה אישור של ה-NSF. ה-NSF זה גוף שהוא מקביל למכון התקנים, והם בעצם פנו לגוף הזה בשביל לתת להם אישור צד שלישי על מה שהם מצהירים, אוקיי? כלומר שאם אריקס מצהירה משהו וזה קיבל את האישור של NSF, יש לזה ערך מאוד גבוה. יש הרבה מאוד אישורים חשובים כאן, אבל הערב הוא קצר. אם יעניין אתכן אחר כך, איפה נוכל להרחיב. לאריקס יש כמה מחלקות, יש היום 8 מחלקות, אנחנו לא נדבר על כל המחלקות, אנחנו נתרכז בעיקר במחלקות של המוצרים שקשורים לבריאות. עכשיו, מי שלא יודע, תוספי תזונה זה לא תרופות, אוקיי? המטרה של התוספי תזונה זה בעצם, הם מיועדים לאנשים בריאים כדי שימשיכו להיות בריאים. כי הגוף שלנו, כדי שהוא יהיה בריא, וזה בכלל כל התפיסה של הרפואה התזונתית, שזה שאנחנו לא חולים, זה לא אומר שאנחנו בבריאות מיטבית. והמטרה של לקיחת את התוספי תזונה, זה לתת לגוף שלנו את כל מה שהוא צריך, כדי שהוא יוכל להמשיך להיות בריא. אז אנחנו נתחיל עם המחלקה של הנוטריפיי. סליחה, יש עוד כמה אנשים שמנסים להיכנס. בבקשה. זה האופטימלס. האופטימלס זה בעצם המוצרים היחידים שמוצרים גנריים, זה ויטמינים ומינרלים. מה מיוחד בויטמינים והמינרלים של אריקס? קודם כל, הויטמינים הם כל הויטמינים, ויטמינים טבעיים. רוב הויטמינים שאתם תקנו בפארמים או בבית מרקחת, הרבה מאוד מהויטמינים הם ויטמינים סינתטיים. עכשיו, זה לא אומר שהם לא טובים, פשוט הזמינות הביולוגית, ותכף אני אסביר מה זה זמינות ביולוגית, יותר נמוכה. זמינות ביולוגית זה בעצם היכולת של הגוף שלנו לספוג את הנוטריאנטים, אוקיי? את החומרים הפעילים. אצל בן אדם בריא,
אריקס מתחייבים שכל החומרים שמשתמשים, הזמינות הביולוגית היא מעל 90%. וזה מאוד מאוד גבוה, אני יכול להגיד לכם למשל דוגמה של מוצר שמייצרים אותו בארץ ומוכרים את זה לכל העולם, כמקור של סידן, זה נקרא טריקלציום פוספט, הזמינות הביולוגית שלו הוא בערך 15% והוא נחשב סבבה. אז תחשבו שכל המוצרים של אריקס הם מעל 90%, זה ממש ממש מאוד גבוה, וכמובן המתכון של הוויטמינים והמינרלים זה לפי המחקרים של דוקטור איסטרן. מה שמיוחד במינרלים של אריקס, זה שכל המינרלים, מינרלים אורגניים, זה מינרלים שהם באים ממקור צמחי, כי אתם יודעים שמינרלים זה בעצם ממחצבים, אוקיי? נגיד סידן, זה מה שנמצא באדמה, אבל הזמינות הביולוגית של הסידן, אם אנחנו ניקח את זה מהאדמה, הגוף שלנו לא ידע בעצם לספוג את רוב הסידן, ברגע שזה בא מתוך צמחים, ממקור צמחי, לא אורגני, אני טעיתי קודם מה שאמרתי, זה אומר בעצם הזמינות הביולוגית מאוד מאוד גבוהה. המוצר הבא זה אבינאלי. אבינאלי זה מוצר דגל, אני חושב אריקס, ואם לא אמרתי קודם, אחד הדברים שאריקס שמו לדגלם, אתם יודעים, יש, אתם רואים את הסמל של אריקס, יש בארצות הברית איזשהו סטנדרט של איכות שנקרא חותמת זהב, אוקיי? גולד לייבל. בשביל שאתה תוכל לקבל על המוצר שלך את הגולד לייבל, אתה חייב לעמוד בכל מיני תנאים. אז למשל מוצר כמו אבינאלי, שזה מוצר שהוא מורכב מתמצית זרעי ענבים וויטמין C, אוקיי? הוא נוגד חמצון רב עוצמה. הגולד לייבל דורש לעשות 32 בדיקות על המוצר הזה. אריקס מבצעים על המוצר הזה מעל 300 בדיקות, והם לא עושים את זה כדי שאני אספר לכם ואתם תגידו וואו, אלא הם עושים את זה כי הם בודקים את מה שבאמת חשוב לבדוק. ובאמת אריקס יצאו איזשהו סטנדרט חדש, שכאילו ממש הרבה יותר גבוה מהסטנדרט הכי גבוה שעד עכשיו, הרבה מאוד חברות מנסים להגיע לסטנדרטים האלה, אוקיי? אז אבינאלי הוא מוצר שהוא מאוד רלוונטי, בטח בשנה האחרונה. מה זה נוגד חמצון? נוגד חמצון, מי שלא יודע, בשביל הדוגמה, ניקח מים וברזל. מים וברזל, מה יוצרים? חלודה, אוקיי? זה בעצם הברזל מתחמצן. וזה בדיוק מה שקורה לרקמות אצלנו בגוף, מזה שאנחנו שותים מים לא הכי נקיים, נושמים אוויר לא הכי נקי, אוכלים אוכל לא הכי בריא. כל הדברים האלה בעצם יוצרים, הגוף שלנו מייצר חומרים שנקראים רדיקלים חופשיים, שהם מחמצנים את הרקמות שלנו. ורוב המחלות האוטואימוניות נגרמות בגלל תעוקה חמצונית, אוקיי? שיש אצלנו בגוף. לכן מאוד חשוב לקחת נוגדי חמצון. המוצר הזה בעצם הסינרגיה בין תמצית זרעי ענבים לויטמין C, הוא בעצם כאילו מכפיל את העוצמה של הויטמין C בערך בפי 20, והתמצית זרעי ענבים שאריקס קונים, זה ממפעל, מחברה שמגדלת ענבים בשביל תמצית זרעי ענבים, אוקיי? רוב תמצית זרעי ענבים שתמצאו בשוק, זה משהו שהוא תוצר לוואי מתעשיית היין. אני מספר לכם את זה רק כדי שתבינו את ההבדל. תמצית זרעי ענבים רגיל, זה עולה משהו כמו $40 לקילו. אריקס משלמים מעל $400 לקילו של החומר הזה, אוקיי? והם לא משלמים את זה סתם. הם רוצים את זה כדי שהמוצר הזה באמת יהיה ברמה הכי גבוהה. מוצר הזה הוא תומך בבריאות הלב וכלי דם, הוא תומך בעצם במערכת החיסונית שלנו, אוקיי? אנשים שיש להם אתגרים, אתם יודעים, בתקופת החורף למשל, יש הרבה אנשים שחולים בשפעת או כל מיני דברים כאלה. אני יכול להגיד לכם, אסור לתת הדוויות רפואיות לתוספי תזונה, אבל אצלנו במשפחה לוקחים את זה כבר 6 שנים, ואני לא זוכר שמישהו מאיתנו חלה, אוקיי? מאז, ואתם יכולים לשאול את האנשים שהזמינו אתכם לערב הזה, מה החוויה שלהם מהמוצר הזה, בטח חומרים, כולם מפחדים מהקורונה, אחד הדרכים לתמוך במערכת החיסונית שלנו, זה לקחת מוצר כמו אבינאלי. מוצר הבא זה רג'ובניקס. מוצר הזה הוא מוצר פשוט גאוני, הוא מוצר ייחודי, זה מוצר שנוצר במיוחד לספורטאים מקצוענים, אוקיי? המוצר הזה נותן אנרגיה, פוקוס ורוגע. אוקיי? זה בדיוק מה שספורטאים
מקצוענים צריכים, אבל האמת זה מה שכולנו צריכים, אוקיי? אם אנחנו עובדים שעות ארוכות, או נמצאים כל הזה הרבה זמן מול המחשב, או אם אנחנו הורים צעירים, או אמא צעירה, שבקושי ישנים, המוצר הזה מה שהוא עושה, זה הוא בעצם ממשיך את האנרגיה הטבעית של הגוף. עכשיו, המשפט הזה, יכול להיות שזה נשמע לכם משהו סתמי, אבל אתם בטח מכירים מוצרים כמו האקסל או רדבול. אז המוצר הזה הוא בדיוק לא, אוקיי? הרדבול והאקסל, אתם יכולים לקחת פחית, פתאום תקבלו זריקת אנרגיה, אבל אחרי שהוא זמן יהיה לכם נפילה, וזה בדיוק מה שלא קורה עם הרג'ובניקס, אוקיי? הרג'ובניקס בעצם הוא, אם למשל יש ימים שאני מתחיל את היום מאוד מוקדם, בצהריים אני לוקח שני רג'ובניקס, זה לא תרופה, אז אני יכול לקחת גם 14 אם אני רוצה, אבל בשבילי מספיק שניים, אני תוך רבע שעה, חצי שעה, אני מרגיש כאילו כמו חדש, אוקיי? זה לא, וזה ממשיך במשך 6 או 8 שעות. המוצר הזה הוא פשוט מוצר באמת גאוני, אני חושב שכל מי שנמצא באריקס כבר תקופה, הוא מחזיק בקבוק של רג'ובניקס אצלו בתיק, כי זה פשוט עוזר לנו לשפר את הביצועים שלנו, למשל אני לפני ספורט, אני עושה ספורט, נגיד אם אני יוצא לסיבוב אופניים 50 קילומטר, לוקח שניים לפני וזה פשוט ממלא אותי באנרגיה, זה משפר את הביצועים שלי, ואני חושב שזה משהו שכולנו צריכים בטח בתקופה המטורפת הזו. המוצר הבא זה הרסטוריקס. רסטוריקס זה בעצם מוצר שנועד לניקוי רעלים. אני מניח שרובכם שמעתם על ניקוי רעלים, יש הרבה מאוד סוגים שונים של של ניקוי רעלים. יש ניקוי רעלים בכל מיני דיאטות, מיצים, חוקנים לא עלינו, כל מיני דברים כאלה. אבל האריקס כאילו בא עם פתרון פשוט פנטסטי, אוקיי? למה צריך ניקור רעלים? הגוף יודע להיפטר כמעט מכל דבר, אבל יש חומרים שהוא לא יודע להיפטר, למשל מתכות כבדות, ואז מה קורה אצלנו בגוף? הגוף שלנו כדי שהמתכות הכבדות שהם רעל לא יסתובבו אצלנו במערכת הדם, כי אז זה ממש יכול לסכן אותנו, הוא עוגר את המתכות הכבדות בשומן הבטני. השומן הבטני זה לא הקרס, אוקיי? השומן הבטני זה השומן שעוטף את כל האיברים הפנימיים שלנו. זה בעצם עתודת האנרגיה של הגוף. עכשיו, אם במשך הרבה זמן אנחנו לא נעשה ניקור רעלים ולא נוציא את המתכות החוצה, הגוף יכול, כאילו, השומן יכול להתחיל להתחמצן. בקיצור, יכולים להתחיל כל מיני מחלות, הרבה מחלות אוטואימוניות לא עלינו, כולל סוגים שונים של סרטן, לכן מאוד חשוב לעשות ניקוי רעלים. מה גאוני במוצר הזה? שהוא מאוד קל לשימוש, הוא מבוסס על חומר שנקרא זאולית, זה סוג של חול וולקני, שעל כל גרגיר יש מלא מלא חורים קטנים, שיש להם מיתן שלילי, וכשאנחנו, איך עושים את זה? לוקחים, יש כפית קטנה, שמים בקצת מים, שעה לפני זה לא לאכול, ושעה אחרי זה גם לא, ואם לוקחים תרופות אז שעתיים, שמים בקצת מים, מערבבים, זה ממש נראה כמו חול כחול, זה נראה ברגע שמערבבים את זה עם מים, זה כמו מרקחה של מכשפות, אני קורא לזה, אבל הוא דווקא טעים, הוא קצת מתוק, צריך לשתות הרבה מאוד מים, זה, בהתחלה זה הרגשה מוזרה, כי זה כמו לשתות חול, אבל מה שהמוצר הזה עוזר, כשזה נמצא במערכת העיכול שלנו, הוא מושך דרך הכבד את כל הרעלים, ובוא נגיד שבקבוקון כזה מספיק לחודש, אני פעם ראשונה שעשיתי ניקור רעלים, זה היה לפני כמעט 6 שנים, ירדתי 6 קילו אז, 4 קילו, אני לא שמן, כנראה הייתי שמן מבפנים, אבל החוויה העיקרית שהייתה לי מהניקור רעלים, זה שכאילו ירד ממני איזה חצי טון מהגב, זה פשוט משהו מאוד מיוחד, אנשים שרוצים לרדת במשקל מאוד חשוב שיעשו ניקור רעלים, כי אם יש בתוך השומן הצמחי חומרים שמסכנים את הגוף, הגוף לא ישחרר אותם. ואז גם אם אתם תאכלו רק אפילו עשב חיטה, הגוף לא ישחרר ואתם לא תרדו במשקל. לכן מאוד חשוב לעשות ניקור רעלים. מומלץ לעשות ניקור רעלים לפי הרפואה הסינית
פעמיים בשנה, בסתיו ובאביב, לפי רפואת הרמב״ם בחגים, שזה פחות או יותר אותו דבר, מומלץ לכל אחד. אומגה קיו, אני מניח שרובכם שמעתם על האומגה 3, אז המוצר הזה זה בעצם שילוב של אומגה 3 וקואנזים Q10. האומגה 3 עשוי משמן דגים, דגי עומק, זה מאוד חשוב, כי הרבה מאוד מאומגות 3 שמוכרים בשוק, זה מדגה שנמצא קרוב לחופים. קרוב לחופים יש הרבה מאוד זיהום, בעיקר של מתכות כמו כספית למשל, ואז כדי שהאומגה 3 לא יהיה עם מתכות כבדות, עושים זיקוק, והאומגה 3 זה סוג של נוגד חמצון, וברגע שמזקקים אותו בעצם מחמצנים אותו, ואז כאילו מבחינה פונקציונלית הוא מאבד מהפעילות שלו, כי אחד התפקידים העיקריים של האומגה 3 זה נוגד חמצון, אחד הנוגדי חמצון החשובים ביותר, אחד החומרים היחידים שעוברים את הקרום הדם של המוח, ויש הרבה מאוד מחקרים, לאו דווקא של אריקס, אלא מחקרים ספציפיים לאומגה 3, שמדברים על זה שהמוצר הזה יכול לעזור לעכב, או לשפר אנשים שיש להם מחלות מוח, כמו דמנציה, אלצהיימר ופרקינסון, אבל כמובן שהאומגה 3 הוא גם מאוד מאוד חשוב למערכת הדם, אוקיי? אנשים שיש להם קולסטרול גבוה, יש הרבה בורות בעניין הזה, הבעיה זה לא הקולסטרול הגבוה, אלא זה הקולסטרול, ה-LDL של זה, ה-Low Density קולסטרול, שאם הוא מתחמצן, אז הוא יכול לגרום, יחד עם סידן שמסתובב לנו בדם, יכול לשקוע ולעשות סתימות במערכת הדם, ולכן המוצר הזה הוא גם מצוין למערכת הדם. הקואנזים Q10 זה נוגד חמצון, שהגוף שלנו מייצר באופן טבעי מהיום שאנחנו נולדים לעולם. ככל שאנחנו מתבגרים, הגוף מייצר פחות ופחות. החשיבות של הקואנזים Q10 הוא חומר מאוד מאוד חשוב למעגל האנרגיה של הגוף. למה מאוד חשוב? אני אתן לכם דוגמה, אם אנחנו אוכלים 100 קלוריות ואנחנו רוצים אחרי זה, נגיד בתנועות שאנחנו עושים, להוציא 100 קלוריות, אז אנחנו צריכים שהמעגל שמייצר את האנרגיה תהיה בו יעילות של 100%, אוקיי? הקואנזים Q10 הוא אחד המרכיבים שגורמים לזה שהיעילות של מעגל אנרגיה תהיה מיטבית. לכן הוא מאוד חשוב. עכשיו זה מעגל אנרגיה הוא מעגל בסיסי, כי זה המעגל בעצם שנותן אנרגיה לכל המעגלים האחרים בגוף, ברמת התא, אוקיי? אז ככה שמעגל האנרגיה שלנו לא יעבוד בצורה מיטבית, זה יכול לפגוע בכל מיני מעגלים אחרים. לכן מאוד חשוב, עכשיו השילוב בין שני החומרים, הקואנזים Q10, הוא גם חומר שגם עובר את קרום הדם של המוח, ולכן ביחד הם עובדים בסינרגיה מצוינת, במוצר פשוט נפלא. עכשיו אני ראיתי שכתבתם לי כל מיני שאלות, אני אסתכל על השאלות רק אחרי שאני אסיים, בסדר? ביופרו-קיו זה בעצם הקואנזים Q10 לבד, אבל זה קואנזים Q10 בדיוק כמו שהגוף שלנו מייצר, כי רוב הקואנזים Q10 שמוכרים בשוק, הוא חומר שהגוף שלנו צריך לשפל אותו, אבל כדי שבשביל לייצר מוצר שהוא בדיוק כמו שהגוף שלנו מייצר, הוא הופך את היעילות שלו בפי 4 עד פי 10 יותר מקואנזים Q10 רגיל, מוצר מאוד חשוב, אנשים שלוקחים תרופות להורדת קולסטרול חובה, כי מי שלא יודע, תרופות להורדת קולסטרול פשוט מנטרלים את המנגנון בגוף שמייצר Q10. לכן המוצר הזה פשוט סופר חשוב. מוצר נוסף זה המגניקל די. דוקטור אסטרן, בתוך המחקרים שלו, הוא מצא, ואגב, היום זה משהו שידוע, ולא רק באריקס, אלא באופן כללי, שאם יש, אם אנחנו רוצים להכניס סידן לגוף שלנו, הוא לא יכול לבוא סטנד אלון, הוא לא יכול לבוא לבד, אוקיי? אני יכול לספר לכם, יש לי אמא בת 92, היא חולת לב מגיל 33, מאז שאני הייתי בן שנה, ובמהלך החיים שלה, היא עברה 7 צנתורים, אוקיי? צנתור, בגלל שהסתימות
בעורקים, בלב. זה מצד אחד. מצד שני, היא מגיל יחסית צעיר, יש לה, היא סובלת מאוסטיאופורוסיס. אוסטיאופורוסיס, מי שלא יודע, זה בעצם בריחה של סידן מעצמות. עכשיו, זה נכון שהעצמות שלנו מאוד חשוב שיהיה בהם סידן, אבל התפקיד העיקרי של הסידן זה לא עצמות, אוקיי? העצמות זה מאגר של סידן. הסידן יש לו כל מיני תפקידים בתוך הגוף, למשל אחד התפקידים החשובים זה להיות בכל נקודת תקשורת בתוך המוח שלנו, אוקיי? בכל סינפסה יש איזשהו סידן קטן, אני מתאר את זה בצורה קצת ציורית. העצמות זה בעצם המאגר, אבל אם אנחנו לא מחדשים את המאגר של הסידן, ועד לא מזמן רופאים האמינו שמגיל יותר מבוגר, אי אפשר היה למלא מחדש את הסידן, אלא ש... ולכן יש הרבה מאוד אנשים על אוסטיאופורוסיס. אמא שלי לפני 5 שנים הרימה הציץ ונשברו לה 4 חוליות בגב. תראו לעצמכם, היא היה לאוסטיאופורוסיס מאוד קשה. היא התחילה לקחת את המוצר הזה כבר בערך לפני 5 שנים, ולפני 3 שנים בערך היא נפלה. היינו בטוחים שהיא שברה את האגן, ועוד עם האוסטיאופורוסיס שלה. הגענו לבית חולים, היא הייתה בכאבי תופת, הרופא עשו לה צילום, והרופא קרא לי, והייתי בטוח שהולך לבשר לי את בשורת איוב, כי בגיל כמו שלה, נשבר האגן, זה one way ticket. והרופא אמר לי, תשמע, מאוד מוזר, אבל היא לא שברה כלום, יש לה כמו דחיסת עצם, זה כאבי תופת, זה כמו תאונת דרכים. הוא ביקש, היא עשתה ציפות עצם 2 לפני, או 1.5 שנים לפני, הוא ביקש, ברגע שעברו לה הכאבים, עוד כמה חודשים, אני מבקש שהיא תעשה אותם צפיפות עצם, היא באמת עשתה, ולהפתעת כולם, המצב של הצפיפות עצם הייתה הרבה יותר טובה ממה שהיה 1.5 שנים לפני. עכשיו, אם שאני בת, היום כבר בת 92, זה לא שהיא שינתה את הרגל, הדבר היחיד שהיא שינתה, שהיא התחילה לקחת את המגניקלדן. אז ככה שהמוצר הזה הוא באמת מוצר עובד. אחד הדברים שאני מאוד אוהב בכלל במוצרים של אריקס, הם מוצרים תוצאתיים, מרגישים אותם, רואים אותם. המוצר הזה הוא מוצר נהדר גם כן למי שספורטאי, להתאוששות. אנשים כמו חולי פרקינסון, לי, יש לי אח מקסים שהוא, יש לו חולי פרקינסון יותר מבוגר ממני. אחד הבעיות בפרקינסון לפעמים זה שנכנסים לפריז, ושאין כל כך שליטה בין המוח לשרירים, נתפסים לשרירים, ומאז שהוא התחיל לקחת המגניקלדי, זה פשוט פתר לו את העניין של כל התפיסות האלה. בקיצור, עוד פעם, אסור לתת הדוויות רפואיות, והמטרה פה זה לא לתת את זה לאנשים חולים, אלא זה לתת את זה, לתת שכולנו, כל האנשים שבריאים, בשביל שאנחנו נמשיך להיות בריאים, זה נכון שיש אנשים שלפעמים יש להם כל מיני תופעות, רפואיות שאם מתחילים לקחת תוספי תזונה, המצב שלהם משתפר, לא בגלל שהמוצר עצמו מטפל במצב הרפואי, אלא כי הם נותנים לגוף שלנו את מה שהוא צריך, הגוף יודע לטפל כמעט בכל דבר, אוקיי? אז המגניקלדי מוכר מסידן, מגנזיום, ויטמין D3 ו-K2, וזה פשוט הפורמולציה האופטימלית כדי שהסידן ילך לעצמות, המגנזיום לכל מיני מעגלים בשרירים, וויטמין D שכולם יודעים שאנחנו צריכים, ו-K2. המוצר הבא זה המוח, שזה בעצם המוצר שבגינו אני התחברתי לאריס בהתחלה, באנגלית זה ראשי תיבות של mother of all, בעברית אני קורא לזה האמא של הכל, זה מין סופר פוד שמורכב מ-36 מזונות על, עשירים מכל קצוות העולם, יש פה פירות על וירקות ותבלינים וקורקום ו6 סוגים של פטריות שמוכחות קלינית שיש שם שממש תומכים בשיפור או בחיזוק מערכת החיסונית. המוצר הזה בעיניי הוא מאוד מאוד טעים, הוא בא כמו בבקבוקונים כאלה, זה פאוצ'ים בעצם לצריכה יומית. אני יכול להגיד לכם, עוד פעם, אסור לתת הדוויות רפואיות, אבל המוצר הזה, בגלל שהוא כל כך מלא באנטי-אוקסידנטים, האנטי-אוקסידנטים אחד הדברים שהם עושים, הם בעצם תומכים באנטי-דלקתיות, אוקיי? ואחד הדברים שקורים לאנשים, אם אתם ספורטאים, או אם אתם מעל גיל 30, ופתאום שיש, סובלים מכל מיני כאבים בגוף, הרבה מאוד מהכאבים, נובע מזה שהגוף שלנו מייצר דלקות, נגיד קיבלתם מכה,
במרפק, מתנפח קצת זה, ונוצרת דלקת, אוקיי? זה לא דלקת חיידקית, אלא זה הגוף מייצר את הדלקת. אחד הבעיות שאם אנחנו, אפילו רק מהסטרס שאנחנו נמצאים, הגוף שלנו מייצר יותר מדי דלקות, ואז נוצרת תעוקה חמצונית בתוך הגוף שלנו, המוצר הזה ממש תומך בלהרגיע את, את העניין הזה. אני יכול להגיד לכם שאני סבלתי, לא חשוב כרגע, זה סיפור ארוך, ניתוח, שברתי, נקרא לי השריר בבטן התחתונה, לפני הרבה מאוד שנים, נתנו לי תרופות נגד כאבים, התרופות גרמו לי, התופעת לוואי של התרופות, זה היה בעצם שגרמו לי לדלקת מאוד חזקה בכל מערכת העיכול, היה לי מעל 40 פוליפית בקיבה, הייתי ממש במצב של טרום סרטן, והרפואה הקונבנציונלית לא יכולה לעזור לי, התחלתי לקחת נוגדי חמצון, אז כשזה קרה לי, אז אריקס עדיין לא הייתה, אבל התחלתי עם מוצרים אחרים, אבל כשאריקס הגיע, ואני התחברתי למוצר הזה, המוצר הזה פשוט הוציא אותי לגמרי, מכל הדלקות, כל הדלקות שהיו לי במערכת העיכול. אז כך שהמוצר הזה הוא פשוט מוצר, שיש לי, רוכש לו הרבה, הרבה מאוד כבוד, הוא זכה כמוצר השנה לשנת 2014, בקטגוריית בריאות ורפואה של הסטיב אוואד, שזה סוג של כמו אוסקר בארצות הברית בתחום הזה, מוצר שפשוט מומלץ לכולם. קטגוריה נוספת, ופה אני אעבור פה על הדברים קצת יותר בזריזות, יש קטגוריה שנקרא סלנדרייז. סלנדרייז זה בעצם חטיבה של בקרת משקל. אריקס עשו משהו גאוני, הם חקרו את הנושא הזה של, אתם יודעים, עודף משקל, זה בעצם המגפה הכי גדולה, עם כל הכבוד לקורונה, שיש בעולם רוב, הכמות האנשים שמתים בגלל עודף משקל, בגלל שזה עודף משקל גורם לכל מיני מחלות כמו סכרת, קרון, כאילו מחלות אוטואימוניות, בעיות לב וכו' וכו' וכו'. ויש הרבה מאוד סוגים של דיאטה. עכשיו אריקס לא רצו להתייחס לזה כדיאטה, הם רצו להתייחס לזה כאיזושהי תוכנית שלמה. והם חקרו בעצם מה הבעיות של כל המערכות האלה של בקרת משקל או של דיאטות שיש, והם ראו שבעצם רוב הדיאטות הן עוד דיאטות יו-יו, כלומר שאתם אפשר, אתם יודעים, תפסיקו לאכול, תרדו במשקל, תרדו 20 ליברות ותפסיקו את זה ואתם אחרי זה תעלו פי 2, אוקיי? 20 קילו. יש דיאטות שאנחנו חייבים להיות מכורים לאיזשהו תכשיר. אם נפסיק לקחת את התכשיר הזה, עוד פעם זה כבר לא יעבוד. בקיצור, ומה עוד דבר, כאילו מה קורה בדרך כלל שבן אדם עושה בדיאטה, אין לי מושג, אבל אני מניח כמה מהאנשים שנמצאים כאן איתנו עשו לפחות פעם אחת דיאטה בחיים שלהם, ומה התופעה, כאילו, איך אנחנו מרגישים? כשאנחנו עושים דיאטה, אנחנו קודם כל עצבנים כל הזמן, אוקיי? כי אנחנו בעצם כל הזמן חושבים על אוכל, והדבר הכי מתסכל שיכול להיות שאנחנו מתחילים את הדיאטה, אנחנו יורדים קילו שניים, שלוש, ופתאום בום נתקעים, וגם אם אנחנו נאכל או נשתה רק פטרוזיליה, או מיץ פטרוזיליה, הגוף שלנו לא ישחרר כגוף בסטרס, אוקיי? אם אנחנו לא נעשה תוכנית שיכניס את הגוף שלנו בכיף לתוך התהליך, יהיה לנו מאוד קשה לרדת במשקל. אז אריקס המציאו את המוצרים האלה, אוקיי? הקטגוריה מורכבת מהטיפות האלה ומהשייקים האלה, שזה בעצם, השייקים זה מוצרים תומכים. הטיפות, יש טיפות יום ולילה. עכשיו, מה שהטיפות האלה עושות לנו זה בעצם גורמים לנו להיכנס לתהליך בכיף, אוקיי? קודם כל, הטיפות גורמות משפיע באופן חיובי על ההורמונים הקשורים עם תחושת של רע ותחושות הליכה, כלומר, אנחנו כל החשקים, אני כמובן מדבר רק על החשקים של אוכל, אוקיי? לא כל החשקים, אל תיבהלו, זה פשוט נעלם. כמובן שכל התוכנית הזאת של הסלנדר, איזו תוכנית שלמה, צריך לאכול 1250 קלוריות, יש ממש מה מותר ומה אסור לאכול, זה בא עם הרבה מאוד תמיכה, תאמינו לי, אתם לא תהיו רעבים, כי כמות האוכל שאפשר לאכול, פשוט ההרכב של האוכל הוא שונה, אוקיי? הרבה פחות פחמימות, הרבה יותר חלבונים,
הרבה מאוד סיבים. יש הרבה מאוד מתכונים, יש קבוצה שלנו, פה בארץ, שתומכת באנשים שנמצאים בתהליך. אתם, הטיפות של היום, הם תומכים בעצם גם בעניין של שריפה של שומן בטני ושומן תת-עורי, כלומר, בתהליך הזה של השריפה של השומן התוך בטני קורה בו זמנית, וגם הטיפות לילה בעצם גורמים לנו, נותנים לנו כאילו לנוח יותר טוב, אנחנו צריכים לישון מספיק, וכל התהליך הזה בעצם הביא אותנו למצב שיש היום הרבה מאוד אנשים שכבר עברו את התהליך הזה פה בארץ, ואנחנו תכף נראה כמה תמונות של האנשים. לגבי המוצרים התומכים, יש את הפיור נורי, שזה בעצם תחליף ארוחה, בטעם וניל מאוד טעים, זה בעצם יש פה את כל הרכיבים שיש בארוחה שלמה, אבל 110 קלוריות, זה שייק שהרבה פעמים אני לוקח את זה כארוחת בוקר, פשוט אם אני ממהר או משהו כזה, זה מאוד מסביע, זה סופר טעים, זה כמו גלידה של בן אנד ג'ריס, וזה תחליף ארוחה. יש את הפואר בוסט, הפואר בוסט זה בעצם מוצר שאתם יודעים, כשאנחנו יורדים במשקל, אנחנו גם מאבדים מסת שריר, אז המוצר הזה בעצם בא לתמוך בזה שלא נאבד מסת שריר, יש לו חומצות אמינו ייעודיות לבנייה של שריר, זה מוצר שהוא גם מומלץ לספורטאים או לאנשים מעל גיל 60, הוא בטעם קקאו, סופר טעים, אפשר לשלב בין שניהם, והמוצר השלישי זה הביוטי בוסט, אתם יודעים שאנשים שיורדים הרבה מהמשקל, בטח אם אנחנו לא, כבר לא ממש צעירים, אז אנחנו באמת, אם אתם פורשים בן אדם שירד 30 קילו, אתם תראו אותו, אתם תחשבו שהוא חולה, אוקיי? כי הוא יראה קצת מקומט, הוא נראה פחות טוב, יש לי שותף כזה, שפעם הביא לו אותי, לא ראיתי אותו כמה שבועות, והוא באמת במהירות ירד בהרבה מאוד קילו, הוא ממש היה נראה חולה. המוצר הזה בעצם בא לעזור לשפר את המראה של האור שלנו, אוקיי? הוא בנוי מנוגדי חמצות, שמבוססים מפרי אדר, זה פשוט חומר שמשפר גם את האלסטין ואת הקולגן של הגוף, יש לו טעם וריח מאוד נעימים בטעם המדרים, זה ממש מטפח את האור, את הציפורניים, את השיער, אנחנו גילינו פה, זה לא משהו שהחברה מצהירה, אבל גילינו תופעה מאוד מעניינת, של נשים שלוקחות את הביוטי בוסט ושהיה להם בעיה של נשירת שיער, זה ממש הקטין את הנשירת שיער, אז ככה שמבחינה הזאת זה מוצר מאוד מעניין, נשים שהיה להם בעיה של ציפורניים שנשברו, אז גם חיזק להם את הציפורניים, ואפשר להשתמש במוצרים האלה ביחד. המוצר האחרון שבקטגוריה הזאת זה, זה ה-Giving Greens, שזה בעצם ריכוז, של קילו של ירקות בשתי כפיות קטנות, אוקיי? עכשיו זה עשוי בטכנולוגיה מיוחדת שבעצם הירקות, למרות שזה מאוד מרוכז, זה לא מאבד מהערך התזונתי שלהם, וללא שומן, ללא גלוטן, ללא סוכר, בעל ערך גליקמי נמוך, ללא אינדוס גנטי, בכלל כל המוצרים של, שבקטגוריה הזאת, לטבעונים, ללא חלב, ללא סויה, ללא אלרגנים באופן כללי, את המוצר הזה אפשר לשים על סלט, אפשר לשים את זה גם עם השייקים, הוא טיפה גם מתוק, אבל הוא מוצר שנותן ערך תזונתי מאוד מאוד גבוה, וגורמים לנו בעצם לקבל את כל מה שהגוף שלנו, כשאנחנו נמצאים בתהליך של ירידה במשקל. יש פה תמונות של כמה חברות כאן בארץ, אני לא מראה לכם תמונות של אנשים ששקלו רבע טון וירדו חצי מזה, אלא אנשים כמו אריאלה כאן למעלה, שאתם רואים אותה לפני ואחרי, כאן היא הייתה שנה וחצי אחרי הריון, והייתה, היום, אז לא אמרנו את זה, אבל היא הייתה נראית בהריון כל הזמן, האמת שמאז היא כבר עכשיו בהריון רביעי, אבל אחרי ההריון הראשון, ככה היא הייתה, היא עשתה את התהליך, תוך 4 חודשים היא ירדה רבע ממשקל הגוף שלה, עכשיו אריאלה היא לא אישה מאוד גדולה, וזה פשוט הבדל שמיים וארץ, ואני יכול להגיד לכם שהיא עד היום שומרת על הגזרה הזאת, טוב, כרגע היא בהיריון שוב, אבל בין ההריונות היא ממש ככה, אני יכול לדבר על שירה שהיא חברה טובה,
היא עברה את גיל ה-70, היא אישה מקסימה, קיבוצניקית, היא מאוד ספורטאית לשעבר, ספורטאית אולימפית לשעבר, היא מאוד אוהבת לחבק, אבל כשאני הכרתי אותה לפני כמה שנים, אם הייתי מחבק אותה, הייתי צריך לפתוח את הידיים ככה, כי היא ממש הייתה גדולה. היא עשתה את התהליך הזה תוך 6 שנים, תוך 6 חודשים היא ירדה 24 קילו, ואתם רואים פה את התמונה שלה, והיא ככה עד היום, כבר עברו כמעט, עברו לדעתי יותר מ-5 שנים מאז שהיא נמצא, ויש עוד הרבה מאוד אנשים שאתם תוכלו לפגוש אם זה מעניין אתכם. אוקיי, מחלקה נוספת זה מחלקת הפיוריטי, שזה מחלקה של סינון אוויר ומים, כרגע אנחנו נדבר רק על הסינון מים. מה שמיוחד במסנן מים, אתם רואים פה את הבקבוק, הבקבוק הוא מאוד יפה, אבל המוצר האמיתי זה הסנן. הסנן מסנן פי 10 ממכון התקנים האמריקאי, הוא מצוין, הוא מסיר קלור, נגד בקטריות, וירוסים, יש, אתם יודעים, לכל קטגוריה כזאת יש להם ממש אתר, אתם יכולים להיכנס ל-purity.com, אתם תראו את כל ה... יש להם את כל ה... מה שנקרא באנגלית challenge test, שזה כל הבדיקות שעשו של כל מה שהסנן הזה יודע לעשות. המוצר הזה זכה כמוצר השנה גם ב-2012 וגם ב-2017, זה נמצא אפילו בשימוש ביחידות אליד של המרינס, ואולי בקרוב גם ביחידות אליד אצלנו פה בארץ. זה מוצר שכל מי ש... אתם יודעים שמאוד חשוב לשתות מים, בשביל שהמטאבוליזם שלנו יעבוד כמו שצריך, צריך לשתות בין 2.5 ל-3 ליטר מים, אצל בן אדם נורמלי, וכמובן שמאוד חשוב לשתות מים נקיים, הגוף שלנו מעל 80% מים. אם אנחנו כל הזמן נקנה מים בקבוקונים של מים מינרליים, א', זה יעלה לנו המון כסף, וב', אל תחשבו שמים מינרליים הם כאלה, כל כך נקיים. אז ככה שזה גם מאוד מאוד כדאי מבחינה כלכלית, כי הסנן אחד כזה הוא מספיק למעל 450 בקבוקים של שתייה של 0.5 ליטר, וזה משהו שלי באופן אישי מחזיק לי בין 2 ל-2.5 חודשים. הבקבוק הזה הולך איתי כל הזמן, וזה גם גורם לי בעצם לשתות את המים שאני צריך לשתות, וזה נפלא ונהדר. יש מחלקה של שמנים אתרים, זה תחום בפני עצמו, יש ממש מצגת ספציפית רק על התחום הזה, אבל אני אדבר אריקס, פשוט יש שם, הם עשו 4 תערובות, ויש פה את הבקבוקון של השמן קוקוס, כי התערובות הם בעצם שמנים אתרים מאוד מאוד מרוכזים, צריך ממש טיפה 2 בשביל לשים, בשביל המטרה של השמנים אתרים. אז למשל יש את התערובת הראשונה נקרא כאן, זה תערובת שגם לרוגע, אוקיי? זה תערובת שאם אנחנו נשים את זה בדיפיוזר בחדר שאתם יושבים, אתם תראו שפתאום תהיו במצב רוח טוב. יש לכם קושי ללכת לישון, זה ממש תומך, וזה אתם יכולים לשים 2 טיפות בקרית שלכם, ואתם תראו שיהיה לכם הרבה יותר כך לישון. אמא שלי למשל ב-92, היא הייתה לוקחת כדורים לשינה, בונדורמין או כל מיני כדורים עם שמות כאלה, הורדנו אותה מזה, היא פשוט שמה 2 טיפות ומורחת בכף הרגל, והיא פשוט הולכת לישון נפלא ונהדר וישנה מצוין. המוצר הזה הוא תומך באמת בשביל חרדה, להרגיע חוסר שינה וחריקת שיניים. המוצר הבא זה אייס, כשמו הוא, הוא מוצר שמקרר. אתם יודעים, אם אתם ספורטאים, אם קיבלתם מכה, משכתם איזה שריר, פשוט שמים 2 טיפות יחד עם קצת שמן קוקוס, מוחים, וחבר'ה זה כמו הוקוס פוקוס. אתם תראו שתוך 2 דקות, הכאב פשוט נעלם, או מאוד מאוד מופחת. יש, העקרונית, מוצר הזה לא אמור להיות מוצר טיפולי, אבל יש אנשים שסבלו באופן כרוני מכל מיני כאבים, בכל מיני מקומות בגוף, ואמרו שבשימוש לאורך זמן זה גם עזר להם. זה לא הצהרה של אריקס, אני רק מספר לכם מה החוויות שלנו כאן בארץ עם המוצרים האלה. המוצר השלישי זה אסקייפ, שזה בעצם תערובת שעוזרת נגד מלא דברים, אני חייב להגיד, זה מוצר יוצא דופן. למשל, אני סובל מאלרגיה באביב, אלרגיה של קלחת השחת. בעבר, בתחילת האביב,
העיניים שלי פתאום היו גדולות והייתי מתעטש כל הזמן. זה פשוט, ואז הייתי צריך לקחת כל מיני אנטיסטמינים שמייבשים לך את המוח, כדי שזה לא יקרה, זה היום ונורא. המוצר הזה, מה שאני עושה היום, אני פשוט מעורך את זה על החזה, אני מסניף את עצמי מדי פעם, ואני חייב להגיד, זה 97%, אוקיי? יש ימים שעדיין אני מתעטש וכל זה, אבל כמעט ולא מרגיש את זה. באמת שככל שהשנים עברו, התופעות של האלרגיה הן הרבה יותר פחותות, זה פשוט מדהים. אבל המוצר הזה הוא גם נהדר נגד אנשים שסובלים מגרנות, כאבי ראש, לחץ, אנשים, לא יודע איך אתם, אבל בתקופה הזאת של סטרס, שאנשים באמת לא מאבדים את זה, המוצר הזה פשוט מרגיע, מוצא מסטרס, ממש מורחים טיפה וטיפה פה בצד, מורחים קצת בקו הדמיוני של השיער, ובצוואר מאחורה, זה פשוט מוצר מדהים. היום נשרפתי, עשיתי איזשהו משהו בתנור, נשרפתי כאן ביד, שמתי טיפה על האזור איפה שנשרפתי, והנה, נעלם, לא, כאילו לא קרה כלום, אם לא הייתי שם את זה, הייתה יוצאת לי שלפוחית אנטי, פשוט מוצר מאוד מאוד מעניין, יש עוד הרבה מאוד שימושים למוצר הזה. לכל הקטגוריה הזאת יש ממש ספרון עם כל השילובים גם שאפשר להשתמש במוצרים, למשל, נשים שיש להם כאבי מחזור מאוד חזקים, אז אפשר לשלב את האסקייפ יחד עם הקאנג והאייס, שמים את זה בבטן, ואיך אומרים, זה ממש נשים שסובלות מכאבים, זה ממש מרגיע אותם. המוצר הרביעי, זה המוצר היחידי, סליחה, שאפשר להשתמש גם בחוץ וגם אפשר להכניס לפה. סליחה. המוצר הזה הוא, יש לו גם טעם נהדר, קצת טעם כמו של קינמון. המוצר הזה תומך, או אפשר להשתמש בו כחומר מחטא, אוקיי? אפשר לחטא איתו משטחים, נגיד אם מישהו גם נמצא בחדר והוא חולה, אפשר לשים את זה בעדים קרים או בדיפיוזר, בשביל לחטא את האווירה. אם קצת כואב לכם הגרון, שמים 3-4 טיפות עם קצת מים, עושים גרגור ושותים את זה, אפילו כאבי בטן, זה מוצר הזה הוא נהדר נגד כאבי שיניים, אם יש לכם אפטות, פטריות בין הרגליים, בקיצור, באמת תכשיר פלא, זהו, ויש את השמן קוקוס שהם מוכרים את זה גם, זה שמן קוקוס שלא מתקשה, כאילו הוא בעצם לקחו את הפרקציה הנוזלית של השמן קוקוס, וזה בשביל להרחיק כשאנחנו רוצים למרוח לשטח פנים יותר גדול, אז אנחנו צריכים יותר נוזל. יש קטגוריה, יש מוצרי טיפוח אורגניים רווי, שזה שמפו, קונדישיונר, סבון גוף ומשחת שיניים, הכל אורגני מצוינים, המשחת שיניים נהדרת, זה בלי כל מיני חומרים אסורים, בלי, אתם לא יודעים אם אתם יודעים, אבל כל הקטגוריות האלה של הקוסמטיקה וטיפוח האור, זה אלה קטגוריות פשוט שחורות. יש הרבה מאוד חומרים שידועים או כקרצינוגנים או כחומרים שיכולים לפגוע ברמה הורמונלית, אז במוצרים של אריקס אין את יש את הרשימה של ה-no-no. יש פה רק מוצרים טובים, קטגוריה מאוד נעימה, יש קטגוריה שגם מלאה באנטי-אוקסידנטים, מטפח את האור, והמשחת שיניים שהיא נהדרת, מי שסובל מ... דלקות בחניקריים, פשוט מוצר נדר, זה המשחת שיניים שאנחנו משתמשים בבית. אריקס יש להם כמה, היה להם שתי מחלקות של קוסמטיקה, של טיפוח האור, הם עכשיו בעצם יצרו, כלומר הקטגוריות האלה עדיין, חלק מהמוצרים עדיין נמצאים, אבל לאט לאט הם בעצם מתמזגים לקטגוריה החדשה שנקראת לוסים, שזה קטגוריה, כל מי שמתעסק בקוסמטיקה ורואה מה המוצרים האלה עושים, הוא פשוט פיו או פיה, כאילו נשאר פעור לגמרי, אוקיי? יש פה סרום שבאמת, איך אומרים, כל מילה שאני אגיד, זה לא יוכל לתאר את התוצאות של כל מוצר ומוצר, יש פה סרום, יש פה קרם יום, קרם לילה, יש פה מסקרה, כאילו לניקוי,
ויש סקינסי, בקיצור יש פה מוצרים, אני לא רוצה להרחיב, אני גם לא מתעסק בקוסמטיקה, אבל אני יכול להגיד לכם שזה מוצרים שגם משתמשים אצלנו בבית, גם אשתי, גם הבת שלי, ואני לא מתבייש שגם אני, ואני יכול להגיד לכם שזה עושה הבדל, אוקיי? לא, זה לא רק איך אני רואה את עצמי בריא, אלא פתאום אנשים מסתכלים עליך ואומרים לך, וואלה, ארתורו, מה עשית? אוקיי? ותאמינו לי שלא עשיתי כלום, חוץ מזה שאני עושה ספורט, אני אוכל בריא, אני צורך מוצרים של אריץ, והתחלתי לפני כמה חודשים גם למרוח מהסרום של לוסין, ואיך אומרים, היה לי מאוד כיף לראות שאנשים שמו לב שיש משהו, זה מוצרים תוצאתיים, זה מה שכיף במוצרים של אריקס. יש את הנוסריטי אליט, שזה מוצר יחסית חדש, זה בא בחבילות קטנות כאלה כמו של סוכר, ארוכות, המוצר האלה הוא מורכב מכל מיני עשבים הסתגלותיים כמו השוואנדה, וכל מיני חומרים שתורמים לבריאות המוח ולבריאות ההורמונלית של הגוף. אפשר לדבר על המוצר הזה, יש הדרכות ספציפית על המוצר הזה, זה מוצר ממש כל בוקר, אני בשביל לשתות מים אני פותח אחד כזה בחצי ליטר מים מערבב ואני שותה אותו להנאתי, הוא גם מאוד טעים, הוא עוזר לשפר את הקולגן ואת המראה של האור, הוא מוריד את הקורטיזול וגורם לנו בעצם, מוריד לנו את הסטרס, זה גורם לנו להיות במצב רוח יותר טוב, הוא עוזר לנו מבחינה אנרגטית ועוד כל מיני דברים כאלה. אני לא רוצה פשוט להתפזר. לא, אני פשוט בזום. כן. שוש, אם את יכולה לשים את עצמך במיוט, תודה. וזה בעצם המוצר האחרון. אז ככה שאני אסתכל עכשיו, אם יש לכם שאלות, אני רואה פה שנכתבו כמה שאלות, אני אלך, אבינה לי יכול להגביר את הקולגן. לא, אבינה לי לא קשור לקולגן, אוקיי? אבינה לי מה שהוא עושה, הוא בעצם תומך ברקמות הרכות של הגוף, שזה גם למשל הריאות, כל האיברים הפנימיים, אבל הוא לא, אין לו איזשהו קשר ספציפי לקולגן, הוא לא יוצר יותר קולגן, אבל הוא שומר על ה... הוא בעצם נוגד חמצון, בוא נגדיר את זה ככה. רסטוריקס, אם לוקחים כל יום, אם אתם לוקחים רסטוריקס, כמובן יש במשך חודש, עושים ניקוי רעלים, 28 יום, כן, עושים את זה כל יום, כל אחד בשעות שנוח, לא, אני, לי, היה לי נוח לקום מוקדם בבוקר, לעשות רסטוריקס, לחזור למיטה, כי צריך שעה לפני ושעה אחרי לא לאכול, ובטח שעתיים לא לוקחת כדורים, אבל יש אנשים שעושים את זה באמצע היום. תודה, דיאנה, איזה מוצר יכול לעלות את רמת המוגלובים בדם? חבר'ה, אני משהו שמאוד, אני אומר לכולכם, תוספי תזונה, זה לא תרופה, אוקיי? ואני במעולם, ואם מישהו יגיד לכם שאם תיקחו את המוצר הזה, אז יקרא לכם א', ב', ג', ד', אז זה לא תקין, אוקיי? כי זה לא נכון. התוספי תזונה, הם ייתנו לגוף שלכם את הכלים לשפר את עצמו, אוקיי? יכול להיות, אני לא יודע מה הבעיה של רמת המוגלובים של מישהו, זה יכול להיות ממחלה, זה יכול להיות דימום פנימי, יכול להיות הרבה מאוד סיבות, אז ככה שהשאלה אם מוצרים האלה יכולים לעלות את רמת ההמוגלובין, באופן ישיר לא, אבל הם יכולים לתמוך בפעילות של הגוף שלנו בשביל לשפר את רמת ההמוגלובין, זה כן. אבל איך אומרים, תפנו לרופא או מטפל, אני לא מתיימר, אני לא רופא ולא מטפל, זה, יש לכם כמה מוצרים התומכים בהתאוששות, לאיזה מהם היית ממליץ לספורטאים? הוא, קודם כל איציק, אני ממליץ לך, יש סרטונים שלנו, של אריקס ישראל, יש ממש מצגת לספורטאים, עכשיו תוכל לראות, כמו ששמעת עכשיו את המצגת עכשיו, תוכל לראות שחלק מהמוצרים שדיברנו עליהם, שממש מיועדים לספורטאים, כמו הרג'ובניקס והאומגה קיו,
והמגניקלדי, בהחלט יש, לאריקס יש ממש ועדה של ספורטאים, יש להם מודעות מאוד גבוה לנושא הזה, עם, איך אומרים, אני כרגע לא נתתי תשובה מלאה, אבל תפנה למי שהזמין אותך ליום בערב, או אני לא יודע אם אתה כבר חלק מאריקס או לא, אז אם אתה לא חלק מאריקס, תפנה למי שהזמין אותך, ואם אתה כן חלק מאריקס, תבקש מהבן אדם שדרכו הגעת, הוא יעזור לך למצוא את זה, ואני באופן אישי מאוד אשמח, אם יהיה לך שאלות, לעזור לך ולמצוא את התשובות. האם הפיור נוריש יכול להיות תחליף לאבקת חלבון לספורטאים? תראו, הפיור נוריש הוא תחליף ארוחה, אוקיי? אבקת חלבון של ספורטאים, שזה עודף חלבון, לאריקס אין מוצר כזה, אוקיי? אבל יש להם את הפאורבוס, שזה מוצר שיש לו חומצות אמינו שתומכות בבניית שריר. אז כאן, והמוצר הזה באמת נמצא בשימוש אצל הרבה ספורטאים, אז תבקשו מהפאורבוס שהוא בטעם שוקולד מאוד טעים, אפשר לשים את זה בכל שייק, ובהחלט יכול לתרום לאנשים שעוסקים בספורט. זה עוד שאלה, אסקייפ עם הקוקוס, האסקייפ עם הקוקוס, האסקייפ אפשר כל המחלקה הזאת של השמנים האתרים, אם תשימו את זה עם השמן קוקוס, זה כדי שתוכלו למוח את זה בשטח פנים יותר גדול. זהו. טוב, חברים, זה השאלות שראיתי ששאלתם, אני מקווה שהחכנתם, אני ממש, זה לא מובן מאליו שאתם ככה באמצע שבוע בערב, במקום להיות עם המשפחה או להיזרק מול הטלוויזיה, אתם נמצאים כאן איתי, אז אני באמת מוקיר אתכם ותודה שהייתם איתי, ואם עזרתי למישהו במשהו אפילו הכי קטן, אני אשמח לדעת, זה בעצם הכיף שלי, אז תודה רבה שוב שהייתם כאן איתנו, ושיהיה לכם המשך ערב נפלא. אז להתראות.